המשנה ביבמות דף למ"ח עמוד א', אומרת המשנה, שומרת יבם שנפלו לנכסים. שומרת יבם, הרי למדנו כבר לאורך הפרק, אנחנו לומדים שהיא מוגדרת קצת כנשואה ליבם, אז אם נפלו לנכסים בירושה מודים בשם, אז היא לא כמו אשת איש שהנכסים לא שלה ואסור לה להשתמש בהם, אלא מודים בשם את הלל שמוכרת ונותנת, ומה שהיא עושה קיים. מותר לה גם למכור לכתחילה. מתה, מה יעשו בכתובתה ובנכסים הנכסים היוצאים ממה? מה יעשו עם הכתובה שלה? היה צריך לשלם לה כתובה? וגם את הנכסים ונכסים היוצאים ממה, הנכסים שהיא הכניסה לבעלה, נראה בגמרא, נכסי צאן ברזל, נכסי מלוג, יש בזה חילוקים, אנחנו נראה את הכל בגמרא. אז בית שמאי אומרים יחלוקו יורשי הבעל עם יורשי האב, נראה בגמרא בדיוק במה הם חולקים ומה לא חולקים. בית הלל אומרים נכסים בחזקתם. הכתובה שזה הבעל צריך לשלם לאישה, אז זה בחזקת יורשי הבעל. נכסים הנכנסים ויוצאים ממה, שזה נכסים שהיא הכניסה, נכסי מלוג זה נקרא, נכסים שהאישה מכניסה לרשות הבעל, והם שייכים לה עדיין לאורך כל התקופה, הקבל מנהל אותם, אז זה בחזקת ירשי אב. יש נכסי צאן ברזל שזה הגמרא תדון בהם, שזה נכסים שגם האישה מכניסה רק אותם, הבעל שם וכותב אותם בכתובה. עליהם יהיה דיון בגמרא, מה הדין לפי בית הלל. כנסה, אם הוא כנס את היבמה, הרי כי אשתו לכל דבר, לכל הדינים, ואותו דבר לגבי, בעיקר המשנה שלנו שזה עניין הנכסים, אז היא אשתו לגבי הנכסים. שאומר שכל מה ש... כל הנכסים שלה, הכל נכנס לרשותו של הבעל, ובלבד שיהיה כתובתה על נכסי בעלה הראשון, דין מיוחד ביבמה, שהכתובה, הנכסים של הבעל הראשון משועבדים כולם לכתובה. אומרת הגמרא, מה ישנה רישא דלא פליגי? למה ברישא, כשהיא עדיין שומרת יבם, לא מחלקים בית שמאי ובית הלל את הדינים שלהם? ומה ישנה סיפא דפליגי בית שמאי ובית הלל? הרי אם אנחנו אומרים שהיא האישה, אז צריך להיות דינים כמו אישה, ואם היא לא אישה, אז במה הם חולקים? אמרו לה, באמת יש חילוקים בין הרישא לסיפא. הרישא מדבר מקרה אחד וסיפא מדברת מקרה אחד. רישא כשנפלה כשהיא ארוסה, היא עדיין מאורסה, וסיפא נפלה כשהיא נשואה. וכסבה אמרו לה, זיקה את ארוסה, זיקה כשהיא רק ארוסה, עושה אותה ספק ארוסה לפי בית שמאי, וזיקה את נשואה עושה אותה ספק נשואה. אם יש זיקה של נשואה, אז זה עושה אותה ספק נשואה. מסבירה הגמרא במה הם חולקים, במה ההסבר של לולה. זיקת ארוסה עושה ספק ארוסה. דיסל, כדאי איתך, היא ודאי ארוסה, אז מודיעים בתילל שמוכרת ונותנת וקיים, והתנן, יש דין במסכת כתובות, נפלו לה נכסים משנתרסה, אישה שנפלו לה נכסים כשהיא מאורסה, בית שמאי אומרים תמכור, מותר לה למכור, בתילל אומרים לא תמכור. ואילו ואילו מודיעים שהיא מחר ונתנה קיים. אז בתילל אומרים שלכתחילה לא תמכור. אז מילא אלה שמה מן הזיקת ארוסה עושה רק ספק ארוסה. זיקת נשואה עושה ספק נשואה. דיסל, כדי תכי, ודאי נשואה. אז בית שמאי אומרים, כשהיא מתה, יחלוקו ירשי הבעל עם ירשי האב, והתנה נפלו לנכסים משנישאת, אילו ואילו מודיעים שהיא מכרה ונתנה, הבעל מוציא מיד הלקוחות. אז ממילא, אז פה משמע שהיא מכרה ונתנה, אז זה קיים. אלה שמה מן הזיקת נשואה עושה ספק נשואה. אמר לו רבא, אם ככה זה הרישא והסיפא, אז למה ברישא הם חולקים ברישא הם חולקים בחייה, ובסיפא הם חולקים בגוף אדמיף לגבי גופה, במקרה שהיא מכרה, ומה יעשו, מה יעשו בנכסים, ולאחר מיתה, לפלגו בחייה ולפירות, אז שיחלקו בית שמאי ובית הלל בחייה האישה, שבשמרת יבם, ומה קורה עם הפירות שהוציאו השדות, שבזה נחלקו בית שמאי ובית הלל. אלא מראה בעיידה, ועיידה מדובר כשהיא נפלה כשהיא נשואה. כשהיא נכסים נפלו כשהיא הייתה נשואה. ומדובר פה בשמרת יבם, אישה שמת בעלה והייתה נשואה. וזיקת נשואה עושה ספק נשואה. אז רישא דאי קיימא שהיא נמצאת בעולם, אבי אלי אי ודאי ואינו המשפחה של הספק, ואין ספק מציאים מדי ודאי. סיפא שהיא כבר מתה ועכשיו יש רק את היורשים שלה, אז הם באים מכוחה. סיפא דמתה ועלו באים לירש, ועלו באים לירש, אז עושים יחלוקו. שואלת הגמרא, הייתי ואביי, ולבית שמאי אין ספק מוציא מדי ודאי, ואתנן נפל הבית עליו ועל אביו, עליו ועל מורישיו, והיה עליו כתובת אישה ובעל החוב. יורשי האב אומרים, הבן מת ראשון, וממילא אין לו כסף לגבות את החוב.
ואחר כך מת אב, הוא בטח בעל חוב אומר, אב מת ראשון, אחר כך מת הבן. בית שמיים אומרים יחלוקו, בית אומרים, בית הלל אומרים נכסים מחזקתם. ואחר יורשי אב הם ודאי, ובעל חוב הוא ספק, כי הוא צריך לגבות מתוכם. וקעתי ספק מוציא מדי ודאי. אומרת, מה, כסברי בית שמי, שטר עומד לגבות כגבוי דמי, מילא הבעל חוב הוא לא מוגדר ספק. ומינה תימר שסברי ככה סוברים בית שמי. לתנן מתו בעלי מד שלא שתו, אישה שנפלה, אישה ש, שהייתה סוטה, והייתה צריכה לשתות, ומת הבעל לפני שהיא לא שתת, לפני ששתתה. בית שמי אומרים, נטלות כתובותם ואינם שותות, למה? עוד רגע נראה, ותראה אומרים או שוטות או לא נטלות כתובה. שאלתי מה או שוטות, איך הם יכולות לשתות? אני כתוב, הביא יש שתוה לכהן, ירמה רחמנה וליקה, אלא מתוך שלא שוטות לא נטלות כתובות. והאחד, הספק הוא, יש פה הרי ספק, ספק זנאי, ספק לא זנאי, ספק אם היא זנתה, ספק לא זנתה. וקראתי ספק מוציא מדי ודאי, אלא שמה מנה, שר עומד לגבות כגבוי דם, אם אין לזה ספק, שהסוטה היא ספק הרי אם היא זנתה או ספק אם היא לא זנתה, והיא גובה את הכתובה בגלל ששטר עומד לגבות כגבוי דמי. שואל דגמרא, והבעיה לא טבע מיו, שהבעיה ישאל אותו, למה הבעיה מביא רץ לי לבבא בתרא שישאל מסוטה, ואומר, דילמה כתובת אישה שאין לי משום חינה. יש כתובת אישה, יש כולות בגלל שרצו את חינה של האישה. שואל דגמרא, ולא סבי כתובה דמסניסים, שישאל אותו מהמשנה שלנו שכתוב שגם על הכתובה הם חולקים, מה יעשו בכתובתה ובנכסים ונכסים יוצאים עמה? הוא אומר, לא פליגי. אין חילוק בכתובה של המשנה, לא נחלקו בבית שמאי ובית הלל. מה, והקטנים, בכתוב מפורש במשנה, מתה מה יעשו בכתובתם ונכסים נוצאים את זה ממה? שמאי אומרים, יחלוקו ירשי הבעל עם ירשי האב, ותן אומרים נכסים מחזקתם. אומרת הגמרא, אחי כאמר. אומרת הגמרא, אחי כאמר, מתה מה יעשו בכתובתה ושבקי, הוא לא דיבר על הכתובה מה יעשו איתה. הנכסים נכסים יוצאים ממה, בית שמאי אומרים יחלוקו ירשי הבעל עם ירשי האב, ובצלאל אומרים נכסים מחזקתם. אמר רבשי מתנית נינה מדי, קטן יחלוקו ירשי הבעל עם ירשי האב, ולא קטן ירשי האב עם ירשי הבעל. אם מדובר על הכתובה, אז היה צריך לכתוב ירשי האב עם ירשי הבעל, כי ירשי האב הם האלו שלוקחים עכשיו אב, ירשי האב הכוונה אבא של היבמה. שמע מינה. הבעיה מסברת המשנה, מסדרת המשנה אחרת. אמר, רישא שנפלו לקשיש, נכסים שנפלו לקשיש, אומרת יבם. וסיפא כשנפלו לקשיש, תחתיו דבעל. וכסבר הבעיה, ידו כמו ידה. היד של היבם הוא כמו היד שלה. אמר לה, רב, הידי נפלי לקשיש, תחתיו דבעל, נכסים שנפלו לקשיש, מתחת הבעל, דקול אלמלו פליגי דידו, עדיפה מידה. שהיד שלו יותר מידה. אלא הידי והידי כשנפלו לקשיש, אומרת יבם. רישא של המשנה מדובר שהוא לא עשה במאמר, דלא עבד במאמר, סיפא דעבד במאמר. וכסבה רבה, מאמר לבית שמאי עושה ודאי ארוסה, היא ודאי מוגדרת ארוסה וספק נשואה. ודאי ארוסה שהיא דוחה את הצרה, כמו שראינו שאם הוא עשה מאמר ואחרי זה נפלה אחותה היא כבר פטורה מייבום. וספק נשואה לגבי חלוקת נכסים. איתמר משמי דה רב לזר כבתי דה רבה, איתמר משמי דה רב יוסי מחנינה כבתי דה אביי. שואלת אגמרא, מי אמר רב לזר אחי, ואמר רב לזר, מאמר לבית שמאי אינו דוחה אלא לדחות בצרה בלבד. אז מילא משמע אבל סוף סוף לגבי נכסים, מאמר היא לא מוגדרת ארוסה. אומרת אגמרא, היפוך. אנחנו אמרנו שאיתמר משמי דה רב לזר כבתי דה רבה, איתמר משמי דה רב יוסי מחנינה כבתי דה אביי, אז צריך להגיד הפוך, שאולי נאמר בשמי רב לזר כמו דה אביי. ובית אימא לעולם לא טיפוך. מה לך רב לזר? כי אמרי, ענה דלא סגי לה בגט, שזה לא נקרא קניין גמור שמספיק לגט, אלא דבר עיניים מחליצה, אבל לגבי לחלוץ מחסים, זה לא כאן עם ימרי. מרב פאפה, דיוקה דמסניסין קשיה כבתי דה אביי. הדיוק של המשנה נראה כמו אביי. ואף על גב דה קשיה מתה, אפילו שיש קושייה מהמילה מתה. נקטני נכסים ונכסים ויוצאים ממה, מה היא נכנסים ומה היא יוצאים? מה הכוונה נכסים ויוצאים? לאו נכסים לרשות הבעל ויוצאים מרשות הבעל לרשות האב? כלומר שיש פה נכסים שנכנסים לרשות הבעל ויוצאים לרשות האב. כלומר שמדובר פה בנכסים שהיו קשורים אליה. ואף על גב דה קשיא מתה, אפילו שקשה, מדי שכתוב מתה מה יעשו, עד המפלגה שיהיה לנו קושייה, את הקושייה שאלנו לפני זה, כתוב משנה, עד המפלגה בגופה לאחר פירות, עד שהם חולקים בגופה ולאחר מתעליף לגו בחייה ולפירות שיחלקו מחייה ולגבי פירות זה קשה, אבל אף על פי כן הדיוק של המשנה מהלשון נכנסים ויוצאים ממה נראה כמו הבעיה.
נראה כמו הבעיה בגלל שזה נקרא נכסים שנכנסים ויוצאים ממה, ומשמע שמדובר בנכסים שנכנסים ויוצאים איתה, כלומר שמדובר שנכסים שנפלו ברשות הבעל.